טוב, עכשיו בטח לשאלה ככה שכולם שואלים איפה אני הייתי בחמש חודשים האחרונים, אז ככה בעצם יש אנשים שנעלמים ביוטיוב כי הם איבדו מוטיבציה, יש אנשים כי נעלמים כי נגמר להם מה להגיד, ואז יש את החיים עצמם. החמש חודשים האחרונים היו באמת כמו אינסידנט ריספונס, אחד ארוך, שהחיים פשוט נתנו לי. כמובן שהעסק לא הלך כמו שצריך, ככה דברים לא רצו באמת לכיווני, אז כן, נעלמתי קצת, אבל לא באמת הספקתי לעבוד, הפסקתי לחשוב על סייבר, אם כבר הייתי יותר עמוק בתוך עולם הסייבר מאי פעם, אבל משהו באמת השתנה בחודשים האחרונים, עברתי תקופה מאוד מוזרה. מצד אחד רעיונות עבודה, DevSecOps, CI/CD, Cloud, Checkmark, Security, Gates, Infrastructure, מצד שני משפחה, לחץ, הייתה מלחמה, ילדים, חוסר שינה, באמת המוח לא נע, יש רגעים שאתה מרגיש כאילו אתה כל הזמן רץ ומכבה שרפות, ולא רק במחשבים, גם בחיים עצמם. ועולם הסייבר השתנה, פתאום הבנתי משהו בעולם שלנו מאוד השתנה, AI נכנס לכל מקום, נהיה חלק מרכזי בעצם מהחיים שלנו. אני עדיין מאמין שלא באמת ראינו את מהפכת הסייבר עד הסוף. אנחנו באיזשהו מקום במצב שההורים שלנו היו, שהמחשבים התחילו להיכנס. אני זוכר שאני הייתי מאוד מאוד צעיר, דוד שלי הלך ללמוד מדעי המחשב או משהו דומה לזה, וסבא שלי צחק עליו ואמר לו כאילו מה יהיה, המחשבים האלה זה לא יתפוס, זה לא ילך כמו שצריך, אף אחד לא באמת כאילו יודע מה לעשות ואיך לעבוד איתם, וכאילו למה לך להיכנס לכל הדבר הזה של המחשבים וזה. אז אני חושב שאותו דבר, כמו שאז לא הבינו בעצם מה מחשבים ולאן באמת המהפכה של המחשבים הגיעה, אותו דבר לגבי מהפכת ה-AI, אנחנו עדיין לא מגרדים את קצה הקרחון של בעצם המהפכה הזאת, ומה היא בעצם עושה. ובאמת כדי להישאר רלוונטי בעולם של אבטחת מידע, DevSecOps נהיה דבר שהוא חובה בעולם שלנו, דבר שימשיך להיות, דבר שגם יהיה יותר קשור לעולם ה-AI והאבטחה על AI בדיקות שקשורות ל-AI ודברים כאלה. באמת עולם האבטחת מידע יותר מתקדם לכיוון ה-containers, כי זה גם סביבה שהיא מאוד מאוד קל לעבוד איתה, היא לא קל לעבוד איתה, אבל סליחה, אבל כאילו סביבה שהיא יותר רזה מבחינה של containers, לא מכינים את כל השכבות של UI, כל דברים מסביב, אלא בעצם אתה מפעיל את הסרוויס עצמו שאתה צריך, הם נבנים מאוד מאוד מהר, ה-development שלהם קורה מאוד מאוד מהר, ההתפתחות היא מאוד מאוד מהירה, אפשר לעשות בעצם למשוך את זה מהאינטרנט, וזה מאוד מאוד פשוט, אפשר לכתוב את זה בצורה שהיא מאוד מאוד התהליך כתיבה של זה, ובעצם כל אה, CI/CD נכנס לתוך העניין הזה בעצם שלי, נגיד למשל אתה יכול גם לבדוק דברים, והיום אתה בקלות פותר ומשפצר קוד עם AI, אבל עדיין כל הדברים האלה, ואנחנו יודעים שיכול מדי פעם לפשל, אז בגלל זה נכנס באמת התהליך המורכב של CI/CD, כדי בעצם מצד אחד לזוז מאוד מאוד מהר עם תהליכי פריסה ופרודקשן, מצד שני אנחנו גם רוצים שבעצם התהליך הזה יהיה מובטח, יהיה סגור, יהיה מקודד כמו שצריך, שהקוד יהיה ברור, נגיש וטוב, ופה באמת ה-DevSecOps, הפייפליין של אבטחת מידע, זה כבר לא משהו סתם, זה נהיה בעצם באמת עולם שלם, וגם אנשי סייבר ותיקים צריכים לעצור רגע ובעצם ללמוד מחדש איך בעצם אנחנו מגיבים לכל העולם הזה שבאמת נפתח לנו מול העיניים ובעצם קורה. סלחו לי, אני ככה יש לי קצת תסריט כדי שאני לא אתחיל לברבר לכם במשך שעה וחצי. אז כן, אני אגיד לכם משהו אמיתי, לפעמים זה מפחיד, אחרי שנים בתחום פתאום אתה מגלה שאתה שוב תלמיד, עוד כלי, עוד טכנולוגיה, עוד framework, עוד cloud provider, עוד מוצר, אני עד עכשיו התעסקתי עם Azure ו-AWS, עכשיו נכנס גם גוגל לתוך התמונה.
של בעצם עננים שאני צריך ללמוד, יש עבודה חדשה, צריך עכשיו, אני עובד בשופרסל, למי שלא יודע, ובעצם צריך לאבטח את כל הקוד שלהם, לשבת ובאמת לבנות תהליך עבודה כמו שצריך, שבאמת הקוד יהיה בטוח, שהכל יהיה הגיוני. למה הפסקתי ליצור תוכן? לא הפסקתי ליצור תוכן לא כי לא רציתי, הראש שלי היה עמוס מדי. דבר ראשון, רציתי שכל סרטון יהיה מושלם. אני חושב שהסיבה שאני גם עובר כרגע לעברית, אני חושב שהאנגלית שלי לא מספיק טובה כדי לייצר סרטונים באנגלית, ובגלל זה אני רוצה לראות, אני אעשה כמה סרטונים, אני רוצה לראות איך זה הולך עם הסרטונים בעברית. אני רציתי שכל סרטון יהיה מושלם, רציתי ציוד מושלם מבחינה פיננסית כרגע, ציוד מושלם לא מתאפשר לי, רציתי אולפן, רציתי סאונד, רציתי עריכה, ברנדינג, רציתי שגם מי שמכיר והיה בערוץ שלי, רציתי שזה יהיה הפרנסה שלי, וגם זה לא קרה לצערי. אולי יום אחד, לך תדע. והבנתי משהו אחד, אני מקווה שזה נכון, שאנשים לא מחפשים מושלם, הם מחפשים משהו אמיתי, מחפשים משהו להתחבר אליו, ופה אני מאמין שאני נכנס לתמונה. כדי ליצור לכם באמת איזשהו משהו שיש לו ערך אמיתי, משהו שבאמת, אתם אני מקווה שתתחברו אליו. הדברים הכי טובים שלמדתי בסייבר הם לא הגיעו מקורסים, הם הגיעו מטעויות, הם הגיעו מפרוטקשן, הם הגיעו מלילות בלי שינה, ממערכות שנפלו, מאלרט שלא עבדו, מלוגים שלא הגיעו, מפייפליין שנשברו, ריליסים שנהרסו, וזה בדיוק התוכן שאני רוצה לעשות. אז הכיוון החדש של הערוץ הולך להשתנות, פחות גורו סייבר, יותר עולם אמיתי, DevOps, Team, Secure Development, Cloud Security, סיפורים מהשטח, טעויות אמיתיות, מעבדות, אבטחת אבטחת מידע בתוך עולם ה-AI, בלי בולשיט. המעבר לעברית. כן, עוד החלטה שקיבלתי, אני עובר לדבר יותר בעברית, כי הבנתי שבאנגלית אני מסביר, אבל בעברית אני באמת מדבר, ויש הבדל. אם אתה עובד ב-IT, SOC, Security, DevOps, או סתם מנסה להבין איך אתה לא משתגע בעולם, אתה לא לבד. כולנו מנסים להבין תוך כדי תנועה ומה לעזאזל קורה פה. אז באמת חלק מהעניין הוא של בעברית יותר נוח לי, יותר זורם לי לדבר, יותר ככה כיף לי להביע את עצמי, ובאמת ככה יותר, אני מקווה שגם לכם זה יזרום יותר טוב. ועוד פעם, שוב, בחודשים האחרונים ככה לא באמת נעלמתי, הייתי תקוע בלהבין מה אני רוצה לעשות, איך אני יכול לשפר את הערוץ הזה, איך אני יכול להיות יותר מקצועי, יותר אמיתי, פחות יוטיובר, אלא באמת כאילו להביא לכם עורך אמיתי, תוכן אמיתי, וגם כאילו כל הערוץ הזה הוא קטע של בינתיים אני רוצה לראות איך זה הולך ואיך זה רץ לי, ואני רוצה להבין באמת כאילו ככה, ואני אעשה את זה בתור כיף, אני אמשיך לעשות את זה בין אם אתם תצפו או לא, בין אם אתם לא תצפו, זה, ואנחנו נרחיב בתכנים של DevSecOps, אני אולי אתרגם, אם העברית יתפוס יפה, אני אולי אתרגם חלק מהתכנים האנגליים שלי לעברית, ונראה, ואולי ככה יהיה לנו יותר מעניין, יותר כיף. עוד הפעם, אם אהבתם את התוכן, ואתם פעם ראשונה פה, תעשו סאסקרייב, תעשו לייק, תכתבו לי תגובה, אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים, בין אם זה טוב ובין אם זה רע, וזהו, שיהיה לכם אחלה המשך יום. ביי.